אבי הוא ניצול שואה, הוא אמר לי, תיזהר כי הם יכולים להיות מאוד מאוד רשעים. הוא עמד כבר מול דבר שנעשה כאילו חוקי, גם השואה, כל מה שעשו בשואה היה לפי החוק. החוק קבע שיהודים צריכים ללכת עם דלי צהוב, החוק היה צריך לקחת להם את הרכוש, הכל לפי החוק, וזה מה שאנחנו מרגישים כאן נעשה כלפינו. הכל לפי החוק. ושאלנו אותם, למה? למה הרשעות הזאת? כדי שאלה שיצטרכו בעתיד לגרש אותם לא יבקשו יותר. אז אמנם לא הרגו אותנו, אבל הרגו את הנפש. הוציאו אותנו מהבית, הוציאו אותנו מפרנסה, הוציאו אותנו מהחברים, פיזרו את הקהילות, גרמו לזה שבתי כנסת יישרפו. אז שלא יגידו לי שאי אפשר להשוות את זה למה שקרה. אפשר ואפשר להשוות. והחמור יותר מכל, והכאב היותר גדול, שיהודים עשו את זה. ממשלת ישראל ערוכה לפינוי עזה וצפון השומרון. יש פתרון לכל מתיישב. דיור זמני, תעסוקה, חינוך ופיצוי כספי. מקום דיור יוצע לכל משפחה. מאגר של 20,000 דונם לחקלאות. סיוע לעצמאיים ולמציאת תעסוקה. מקום לימודים לילדים. כדי לקבל מענה שמותאם לצורכי המשפחה. כן, הבטחות היו בלי סוף, פרסומות, רק המיליונים שהוציאו לפרסומות שיש פתרון לכל מתיישב ויכולים לעזור להרבה משפחות. אין פה פתרון לשום דבר. כלום. ופה שאתה עכשיו גר, אתה משלם שכירות על קרווילה. גם לקחו לך את הבית, גם זרקו אותך כדינימט וגם אתה משלם להם שכירות. תחשבו קצת, מה, אנחנו בני אדם. את הדגים באילת חשבו איך לשקם אותם, ומה אנחנו? לפני חצי שנה, כשהם הגיעו לבתי המלון עם מזוודות בידיהם והשאירו את הבית ההרוס מאחור, הובטח להם זה למספר ימים בלבד. תחושה מאוד קשה. נשכחנו בוודאי, לאף אחד לא אכפת. אני מצידי, בכל אופן, הייתי מתפוצצת שם בבית שלי ולא יוצאת משם. אם זו הייתה התוצאה, אם הייתי רואה שזו תהיה התוצאה. לעשות את האנשים חולים עשו אותם פה, חולים. זה הפתרון. הרבה מאוד חולים. המרפאה פה נונסטופ עובדת. אפילו שימו לב, הרחיבו את המרפאה. יש פה הרבה בעיות. מישהו נפטר לא מזמן בהתקף לב. הדיכאון הנפשי, כשילדים מגיעים הביתה, וכשהבעל לא עובד, והאמא לא עובדת, והילדים מגיעים הביתה, עולים על סרטון. הדברים הם מאוד קשים, הם מאוד מאוד קשים. ערב שבועות קיבלתי התקף חריף מאוד, ולא רופאה, עמומה, רופאה משפחתית. באמת, אני פשוט לא מבינה. כי אני הייתי בריא כמו שורט. זה רק מהכעס של כל מה שהם עשו לנו. שזה הוא גם יושן שם, והוא ישן עוד הרבה זמן. למות אני לא מייחל לו. מייחל לו שישב ככה, זה הכי טוב. יסבו לו והילדים שלו. כי להרגיש כמה שאנחנו סובלים. היו לו עשרות דונם של חממות, מפעל אריזה גדול, יצאו לארצות הברית ולאירופה, וזה מה שנשאר. ברזיליה, פה היה שמיל, ותראה איזה מלפפון. כדי לזכור מה שהיה לנו, קצת את התחושה של הגוש, של חקלאות. אבל כך אני מרגיש שאני חוסר אונים. הרבה אנשים שמתו מאז הפינוי. הרבה אנשים שהתגרשו מאז הפינוי. הרבה משפחות שנעלמו לנו מאז הפינוי. האחוז האנשים שנשארו נורמליים פה נראה לי הוא קטן. הגלידריה הפכה למסעדה שהפכה לשתי מסעדות שהפכו לעסק גדול, אבל עכשיו אייל יושב בבית ומחתל את תואר בת שנה. היה לנו שתי עסקים, שתי מסעדות של אחי הגדול, שהיום הוא לא עושה כלום. אבא שלי לא עושה כלום, אמא שלי לא עושה כלום, אני לא עושה כלום, כל המשפחה שלי לא עושה כלום. המדינה עושה אותנו. עשה את הנפש שלנו, עשה את הבריאות שלנו, עשה הכל. נראה לך נורמלי פה יושבים 80% אם לא 85% אנשים מובטלים וכולם יושבים בחיבוק ידיים? זה נראה לך הגיוני ונכון? כלום. אין, פשוט מאוד. חתכו לנו את הרגליים. הורידו לנו את הכנפיים פה. מסרטן ההוא התקף לב, ההוא התגרש, ההוא לא חי טוב, ההוא לא עובד שנתיים. אין, אנשים מתמוטטים לנו בין הידיים, ממש מתמוטטים. מה אני אגיד לכם? זה בית קברות לאנשים חיים. שתבואו תראו את ההורים איך הם מתרסקים בתוך הבית. בוא תראה את אבא שלי שקח אותו לפני שנתיים, היה קם ב5 בבוקר, מכניס פועלים. בוא תראה את אבא שלי מתגלגל בתוך הבית. צבא של גרביים יש לנו, לא צבא. מלחמת הלבנון, השתייה 1001 טעויות. וזהו, אני רוצה לצאת, לא מתאים לשרת בצבא במדינה שלנו. לא בא לי להישאר במדינה הזאת. תראי, בזמן שיחזרו גוש קטיף, נעים מלחמה, מתו כמה אנשים סתם, ואנחנו לא הרווחנו כלום. אני חילוני, הרגשנו שמה, פשוט כמו שואה. פשוט מאוד. עם זה שיצאנו, חתמו עלינו שיצאנו,
עם זה שנכנסנו עם כרטיס ומספר, בדיוק ככה התייחסו אלינו. והאנשים שחורים ניהלו אותנו. אנשים לבושים בשחור. מהם קיבלנו מכות, מהם הבינו לנו את החיים. אתם מפנים את האחים שלכם לטובת אויבים שלכם. מה קורה לכם שם, תגידו? מה קורה לכם שם? שמישהו ייתן הסבר מה קורה שם. אתה יודע מה, עזוב אחי, זה נראה לי כבר כמת אחי, כי הכל מת כבר, אין לי מי לדבר, תאמין לי, אין לי מי לדבר. שואלים אותי למה אני לא סולח, זה מאוד דבר פשוט. סליחה, יש לה 3 תנאים. צריך קודם כל להתחרט על מה שעשו, להבטיח שלא יעשו יותר, ולהחזיר את הגזלה שגזלו. אף אחד מ3 התנאים לא יתקיים. זה למה הסיבה שנסלח? אסור לסלוח. אם נסלח, חס וחלילה יעשו את זה ליהודים אחרים. על זה אני לא סולחת. לא סולחת ולא אסלח בחיים. אני מכה על חטא על הרבה דברים שלא עשינו. צריך להיאבק במקום שמרגישים שצריך להיאבק, צריך לעשות את זה בלי שום שיקולים אחרים, רק בשביל הארץ ובשביל האמת, ולא לחשוב על שום אינטרס אחר. כי אם לא נאבקים על הדברים האלה, בוכים עליהם 2 אחרי. ואלה שעשו את זה עוד קבלו את דינם, אני לא חושב שנגזר דינם לגמרי. כמו שנאמר, יש דין ויש דיין. יש דין ויש דיין ויבוא חשבון, מי שגרש ללא רחם בעזה ובשומרון. הם היו שם להעניק לכולנו ביטחון, וכעת מסתובבים צועים ללא מעון. יש דין ויש דיין, יישאו באחריות, אחד שופט וגנרל, אחד חייל פשוט. יש תשלום להתרפסות, לסכלות, ליהירות. יש דין ויש דיין ואין כאן שום טעות. יש דין ויש דיין, אחי אך אין ייאוש. בעמונה התקבצו כל צעירי הגוש, לא חשבו בכלל לנוס מול אותו קלגס על סוס, והפנמתי יש סיכוי, הנוער כאן נחוש. יש דין ויש דיין, תשאל כל איש ברחוב, היכן הבן, היכן האב, תחשוב על זה תחשוב. ואמרו כבר חכמים וגם בספרים נכתב, ירוחם רק המודה שאת החטא עזב. יש דין ויש דיין, הקשב חייל שוטר, וכל מי של האויב אדמת לאום מוסר. ארץ ישראל כולה לא שלי ולא שלך, קונה ארץ ושמיים באו מתהדר. יש דין ויש דיין ויש מי שהזהיר, אותו נביא שכבר שנים לנו הוא מאיר, והצהיר שבעצמו ילחם יגבה מחיר ממי שידבר איתם אפילו על גרגיר. יש דין ויש דיין, יש דוגמאות פיצוץ, אריק עומרי צחי בסי קצה וחלוץ. יש עד יש ברשימה, לבאים עוד יש ברירה, אם יפסיקו להדל בארץ ישראל. יש דין ויש דיין, 2 לגירוש, הבן הורשע וגם האב לא שווה כבר גרוש. יש אחד שלא שוכח ועל זה הוא לא סולח, לא ימלט מי שחיסל חבל כה פורח.